כל הרבתיו, כל הרבנים, כל האברכים, כל אחד חלק גדול במעלתו. אספנו היום לכבוד מרנו של ישיבה עליו שלום, שזכינו להיות קשורים אליו עשרות בשנים. כתוב בפרשת שבוע, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. רש"י אומר מה זה בזאת? גמרתי 410, זה בית ראשון שהוא היה החזיק מעמד 410 שנים. אפשר לומר שידוע שמערכת חז"ל שבית צדיקים שקולה כמו שפת בית אלוקינו. הארון הצדיק שמגיע לקודש לגן עדן פנימה, זה כמו בזאת, זה כמו בית המקדש לפני אחריו. באמת למה החז"ל הקדישו את הצדיק שהוא נפטר לבית המקדש? מה הקשר? בית המקדש לנו מתאבלים כבר אלפי שנים על כמעט 2000 שנה לאחרון בית המקדש. צדיק בכלל מה שייכות. נראה שאחד הדברים שאפשר לומר בזה, בית המקדש זה המקום שמחבר את האדם לשכינה, מחבר את האדם לבורו. אדם מגיע למקדש, יש לו איזה ארון, מקריב קורבן, מתוודה, מספר לו. בשליחות במקדש אדם שומר על קשר בין השם יתברך. ככה צדיק שבכל דור ודור, צדיק שבכל דור ודור, אין שום על הקשר בין עם ישראל לבין נביאים שבשמיים. כשהצדיק הולך, אז הקשר הזה ניתק. לכן יש במידה מסוימת קשר בין תחילת הצדיקים לסביבת בית אלוקינו. אמרנו שישיבה היה אדם גדול מאוד, ידוע לכולם, כמו שהרב הזכיר שהוא ציווה לו להספיד, ננסה להגיד רק סיפורים כמה שאפשר. מרוב שהוא היה גדול מאוד, היה לו את המעלה הגדולה שבדורנו אין כמעט רוח הקודש. החידה אומר אין עוד נביא ולא, אין נביא בדורנו. אבל יש צדיקים האמיתיים שניצוצי רוח הקודש. יש פסוק שאומר רוח השם דיבר בי ומילתו הלשונית. צדיקים גדולים רואים שלפעמים שאנחנו לפעמים את המילה הנכונה במקום הנכון. כן ניצוצות. ראינו כמה פעמים אצל הרב. נזכיר סיפור על עצמי שכמה שנים אחרי נישואים שעוד לא נפקדנו, אז כמה פעמים שהיינו אצל הרב, אז כמה אמרו לו, אמרו לרב שהרב ילקח אותו לילדים, והתפלל מה עדיין אין לך ילדים, קודם כל היה לך בת ואחרי זה